דבר שאנחנו רוצים לעשות כאן היום הוא ללמוד כמה טקסטים שעוסקים ביחס של היהדות והנצרות אל האחר, והטריגר לסיפור הזה הוא הביקור שממש הסתיים עכשיו של הקרדינל קוך. במשך היום וחצי האחרונים המרכז שלנו, המרכז לחקר המרות דת ומגעים בין דתיים פה באוניברסיטת בן גוריון, שפרופסור חיים אמז הדקן הוא גם יושב ראש המרכז, ערך במשך היום וחצי האחרונים את הקרדינל קוך מהוותיקן. הקרדינל הוא יושב ראש הוועדה ליחסי יהודים נוצרים בוותיקן, ויחד איתו בא המזכיר שלו האב הופמן, והאנשים האלה אחראים בין השאר למסמך חשוב מאוד שהוא פועל יוצא של המסמך הגדול והחשוב שיצא לפני 50 שנה, קצת יותר מ-50 שנה, מטעמה של הכנסייה הקתולית, מסמך שנקרא נוסטרה איטאטה, בימינו אנו, שבעצם משנה את יחסה של הכנסייה הקתולית אל היהודים. כפי שהיום אחר הצהריים, או בצהריים, במהלך הפאנל שהתקיים הבוקר, האב הופמן סקר את המוטיבציות לנייר הזה. הנייר הזה שיצא ב-1965, ב-28 לאוקטובר 1965, נבע משלושה עניינים עיקריים. א', מהמחשבה של הכנסייה הקתולית שצריך לשנות את היחס ליהודים, פועל יוצא של מאורעות השואה, שבה במהלכה נוצרים קתולים היו מעורבים באופן פעיל, הן בהסגרה של יהודים, הן ברדיפה של יהודים, הן ברצח של יהודים, והדבר הזה נתפס בעיני הכנסייה כטעות ותקלה שצריך לעשות לתיקונה. הדבר השני הוא הקמתה של מדינת ישראל ב-1948, והצורך של הכנסייה להתמודד עם העובדה שבניגוד למצב שהיה קיים קודם לכן, בארץ ישראל הריבונות נמסרה בידי רוב יהודי שמעתה מנהל את המקומות הקדושים. והאלמנט השלישי שהאב הופמן הזכיר בדברים שלו קשור להעמקה ובשינוי בלימוד ובהבנה מעמיקה ביותר של הכנסייה הקתולית לחשיבות השורשים היהודיים של הדת הנוצרית עצמה. אלה דברים שהתפתחו במהלך סוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, אבל ביתר שאת במחצית השנייה של המאה ה-20, שבמהלכה חוקרים, בעיקר מה שמכונה בז'רגון הפנים כנסייתי חוקרי תנ"ך, חוקרי מקרא, וכשהם מדברים על מקרא, מדברים גם על מקרא וגם על ברית חדשה, הבינו את המשמעות העצומה שיש לרקע היהודי של ישו ושל השליחים ושל הכנסייה הקדומה, והצורך להעמיק את הקשר עם היהדות כפי שהם מבינים אותה. והדבר, שלושת הגורמים הללו הביאו לשינוי במגמתה של הכנסייה ויצרו את המסמכים שלכבודם הזמנו את הקרדינל, והוא זכה כאן השנה גם בפרס חשוב מטעמה של האוניברסיטה, פרס שנקרא פרס לדיסלב לסט להעמקת המעורבות הבין דתית וההבנה הבין דתית. אחת הבקשות של הקרדינל כשהוא היינו איתו במסע ומתן לקראת הגעתו הייתה שתלמידים ישראלים, מורים ישראלים, אנשי חינוך ישראלים, ואתם מבחינתנו העתודה החינוכית של מדינת ישראל, כי אתם לומדים מדעי הרוח, אני מדבר כרגע על הסטודנטים שלנו, כן? מדעי החברה והרוח, אנשים שבעצם עתידים לצאת ממגדל השן כביכול האקדמי אל החברה הישראלית, והבקשה שלו הייתה שהדברים האלה יופצו בתוך החברה הישראלית והחברה הישראלית תהיה מודעת אליהם. אחד הדברים שמצערים מאוד את הכנסייה, והיא אומרת את זה בכל הזדמנות, הוא שהמודעות לשינוי בתוך הכנסייה הקתולית לא מספיק גבוהה בתוך החוגים היהודיים, יותר גבוהה בחוץ לארץ, פחות גבוהה במדינת ישראל, מטבע הדברים. כמות האנשים שהם לא יהודים שמסתובבים ברחובות המדינה שהם גם נוצרים היא מועטה יחסית, והדבר הזה גורם כמובן לעניין פחות בסיפור הזה, אבל כתוצאה מהעניין הזה יש צורך בהגברת המודעות, וזו הנקודה שעליה מאוד מאוד ביקש הקרדינל שאנחנו נעמוד, שאנחנו נפיץ את העובדה שבכנסייה הקתולית מתבצע שינוי מחשבתי מעמיק שיש לו גם משמעויות. עכשיו הדבר הזה הוא צריך שיהיה מובן גם ברמה נוספת, הוא שבניגוד
לדת היהודית שהיא דת דמוקרטית גם במובן הכי עמוק שלה. זאת אומרת, אין לנו היררכיה מסודרת, כן? מוסד כמו הרבנות הראשית הוא מוסד חדש. לכל קהילה יש רב, והסמכות הרבנית היא סמכות שהיא לא היררכית. אין איזה רב עליון על כל הרבנים. אין דבר כזה. הכנסייה הקתולית היא מוסד היררכי. היא מוסד היררכי, וככזו, החלטה שמתקבלת בסמכות אפיפיורית, כלומר בסמכות של האדון שעומד בראש הכנסייה הזו, והוא לא פחות ולא יותר ממלא מקומו של ישו עלי אדמות, החלטה שלו היא החלטה מכרעת והופכת להיות אוטומטית למה שנקרא דוגמה, לתורה. וככזו היא מחייבת. וכאשר הכנסייה מקבלת החלטה שכזו, ההחלטה הזו מחייבת את כל מאמיניה באשר הם. עכשיו זה לא, אנחנו בתוך עמנו אנו יושבים, אנחנו יודעים שלא כל דבר שמטפטף מלמעלה, כולם מיד מוחאים כפיים מלמטה ורצים לבצע. בוודאי שלא. גם לדברים האלה יש הרבה מאוד תנועה, אבל מצד שני צריך לבוא ביושר ולומר, נעשה כאן מהלך היסטורי, מהלך דרמטי. פרופסור אפרים מאיר, שדיבר בפאנל, שיושב כאן לשמאלי, דיבר על זה שזה מהלך דרמטי ומהלך בעל משמעות בלתי רגילה. בשינוי, יש כאן שינוי היסטורי עמוק ביחסה של הכנסייה כלפי היהדות, בין השאר בנסיגה מהתפיסה שהכנסייה הקתולית והדת הנוצרית הקתולית בעצם באה במקום היהדות, כן? התפיסה שהכנסייה היא ישראל האמיתי, וככזו היא ממלאת את מקומה של ישראל שבבשר, היא ישראל שברוח, וצריך לכן, כולנו צריכים להתנצר בהתאם. התפיסה הזו בעצם יש נסיגה ממנה, זו תפיסה שהכנסייה אחזה בה במשך מאות שנים, שלא לומר אלפי שנים, והכנסייה נסוגה בה מהתפיסה הזו. כיום היא מדברת על היהדות, וזה ניסוח של האפיפיור הקודם יוחנן פאולוס השני, כעל אחותינו הבכורה, כן? האחות הבכירה. יש פה יחסים פמיליאריים, יש פה יחסים של משפחה, ובתוך היחסים המשפחתיים הללו היהדות, הדת היהודית, היא האחות הבכורה, והנצרות היא האחות הצעירה יותר. אתם יכולים את הדבר הזה לטעון באיזה משמעות שאתם רק רוצים. אתם יכולים להגיד, זאת האחות היותר עתיקה, יותר ותיקה, פחות אטרקטיבית, ואנחנו האחות היותר יפה, יותר צעירה. אפשר גם להגיד הפוך, היותר בוגרת, היותר אחראית. את הדבר הזה אפשר לטעון באיזה משמעות שרוצים. כמו שתבינו, גם הטקסטים שאנחנו הולכים ללמוד היום הם טקסטים שאפשר לדרוש אותם לכל מיני פנים, אבל הלימוד הזה של טקסטים הוא הבקשה המפורשת של הקרדינל, שאנחנו נשתמש בכם כערוץ כדי להביא את השינוי הזה לתודעתו של הציבור הישראלי. אנחנו בחזוננו קיווינו ליותר אנשים שיבואו. אני לא אלאה אתכם בכל הפרטים, אבל אני שמח שמי שנמצא כאן כן יכול לקחת את המסר הזה, לחשוב עליו, להפנים אותו ולעסוק בו, ואני מקווה שהוא גם יגיע למקום שהוא צריך להגיע. אנחנו נתחיל בעצם בדברים הבסיסיים ביותר, וברשותכם אנחנו נתחיל בטקסטים ממש מהמקרא עצמו, להזכירכם, על פי התפיסה היהודית והנוצרית, המקרא יש לו מעמד מחייב. הנוצרים מאמצים את המקרא, הם רואים בו טקסט בעל חשיבות עליונה. המצע המשותף לשתי הדתות הוא הברית הישנה, מכונה הברית הישנה בעולם הקתולי, הכוונה היא לאותו קורפוס טקסטואלי שאנחנו מכירים בתור המקרא, המקרא העברי, 24 הספרים של המקרא, ומתוכו הפסוק הפותח שאנחנו נעסוק בו הוא הפסוק מספר ויקרא, פרק י"ט פסוק י"ח, נמצא לפניכם: לא תיתום, לא תיקום ולא תיתור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך אני אדוני. הפסוק הזה בעצם יש לו שני איברים, או בעצם שלושה. יש בו שני ציוויים וסימן קריאה ככה מאוד מאוד גדול בסופו. הציווי הראשון הוא לא תיקום ולא תיתור את בני עמך. הוא קשור לעניין של נקמה ונטירה, וההוצאה החוצה של מערך הנקמה באימותים פנימיים בין אנשים אל מחוץ למעגל הלגיטימי. מישהו בתוך העם שלך, עם פה לא במובן של כמו שאנחנו מבינים היום עם, אלא קרוב יותר אולי למונח הערבי של המילה עם, כלומר טרייב, שבט, קלאן באנגלית, כן? משהו שהוא בעל גוון פמילרי יותר, משפחתי. את הנקמה מוציאים אל מחוץ למעגל המשפחה, בתוך המשפחה לא מבצעים נקמות.
והעבר השני בטקסט הזה אומר, ואהבת לרעך כמוך. צריך לאהוב באופן פוזיטיבי, והדבר הזה עלה גם כמה פעמים במהלך הדיונים שלנו ביומיים האחרונים. יש כאן ציווי על אהבה. זה דבר לא פשוט ומרחיק לכת, הייתי אומר. אנחנו חושבים על אהבה כעל רגש שאמור לבוא מבפנים, ושאדם צריך להתמלא בו ולאט לאט לאהוב את זולתו. פה יש לנו ציווי, אמירה מצווה, ואהבת לרעך כמוך. והשאלה כמובן הגדולה היא, מי הוא רעך? ומה הגדרתו? כן, האם הוא כל אדם? האם הוא חבר מאותו גוון, מאותו סוג כמוך? או שמה זה anybody? כן? שמענו הבוקר דרשה מאוד מאוד יפה של הרב דוקטור אלון גושן גוטשטיין, שעסקה בדיוק בסוגיה הזו. מה הם הגבולות של רעך? מי הוא בדיוק רעך? גם הקרדינל. וגם הקרדינל עסק בדיוק באותו פסוק עצמו. ואני רוצה לסיים באיבר השלישי בתוך המשוואה הזאת, אני אדוני. כלומר, הגורם המצווה, אלוהים, שזהו הטקסט שלו, כן? זו הברית שהוא מניח בפני שומעי לקחו בעולם, בין שאלה יהודים ובין שאלה אחרים, אומר, זה רצוני. אני עומד מאחורי זה. אני מצפה מכם להתנהג כמה בצורה הזו. כן? יש איזושהי תביעה מאוד מובהקת עם חתימה, אם תרצו. זה מסמך חתום. גם בתוך הטקסט המקראי שנתפס בשתי הדתות כטקסט אלוהי חתום. כן? הוא ניתן על ידי האלוהים בכבודו ובעצמו, בין שבאופן ישיר ובין שבהשראה, כך מאמינות הדתות של ההתגלות. אבל הטקסט הזה, המשפט הזה, אקסיומה הזו חתומה על ידי אלוהים בתחתיתה, כן? אני אדוני. דעו לכם שזה רצוני, דעו לכם שזה מה שאני מצפה שתעשו. אתם רוצים להגיב, אתם יכולים, תעצרו אותי בכל דקה נתונה. אני רק רוצה, סליחה, אני רק יכול, רוצה לומר לכל מי שיושב כאן, אנחנו, אחרי מה שאמרת יפה, אני רק רוצה, לכל הסטודנטים כולם, המטרה כאן בין השאר זה לימוד משותף, זאת אומרת, כן, יש לכם הערות, שאלות, רוצים להגיב, רוצים לא להתבייש. לא להתבייש. כן, זה בדיוק מה שרצינו, כן, כשתכננו את הדבר הזה, וגם, כפי שאמר אפי, כן, בשיחות עם הקרדינל, הוא מאוד ישמח אחרי זה לדעת שזה, כן, שהיה כאן לא הטפה, כן, או נסירה של דברים. למרות שאתה התלהבת מהמוד הזה של מהמוד של הדרשה. כן, אלא גם שיתוף ולשאול שאלות ולדון, וכולם מוזמנים. טוב, אז ירה, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, זה החצי הראשון של המשפט, כמו שציינת, ואחר כך יש ואהבת לרעך כמוך, לפי ההגבלה, הפרללליזם, זה צריך להיות לרעך, הוא פשוט האדם מן העם שלך, מתוך הכלן, מה שאתה אמרת. אבל טיפה יותר מאוחר בתנ"ך כתוב, כאזרח מכם יהיה לכם הגר הגר בתוך החם, ואהבת לו כמוך, כי גרים הייתם ארץ מצרים. כלומר, וגם אני השם, כמובן שהדבר השלישי שמופיע בפסוק הזה, אבל זה מאוד מעניין, מכיוון שכמה פסוקים אחר כך אנחנו יודעים שאהבת לרעך כמוך, זה מה שהרב אלון גוטשטיין אמר, שזה אינקלוזיבי, כלומר לא אינקלוזיבי, לא רק העם שלך, אלא יותר רחב. משהו הרבה יותר רחב. וכדי להמחיש את הנקודה הזו, כשאספנו את הטקסטים שאנחנו רוצים ללמוד איתכם ביחד, יש כאן מעשה יפה שאנחנו מכירים היטב מהמסורת כפי שהיא מופיעה בתלמוד הבבלי במסכת שבת. המעשה המפורסם על אדם שבא לפני הלל ולפני שמאי בבקשה שהוא יגייר אותו, שהם יגיירו אותו. קודם הוא הולך לשמאי, שמאי הזקן. להזכירכם, יש שתי אסכולות בבית המדרש בתקופה התנאית, במאה הראשונה לספירה, הלל ושמאי, מהם יוצאים אחר כך בית הלל ובית שמאי, ואתם יכולים גם מתוך הסיפור הזה ללמוד משהו על אופיין של שני בתי המדרש הללו, כן?
הגמרא מתחילה, או התלמוד מתחיל מיד במילים שוב מעשה ונוכרי אחד, מסתבר שהיה לפני כן מעשה נוסף. מעשה ונוכרי אחד שבא לפני שמי. אמר לו, א' למד זה אמר לו, גיירני, כלומר תגייר אותי, על מנת שתלמדני כל התורה כולה כשאני עומד על רגל אחת. כן? מציב לו אתגר. אתגר גם, אם תרצו, אתגר גימנסטי כמעט, כן? אני עומד על רגל אחת ואתה תלמד אותי את כל התורה כאשר אני עומד על רגל אחת, תוך כדי שאני מצליח להחזיק את עצמי, לאזן את עצמי על רגל אחת. כן? זה סוג של, איך היינו מגדירים את זה היום? הישרדות, כן? זה אקט מתוך הישרדות, כן? אני עומד על רגל אחת, מה? פלמינגו. כן? אני עומד על רגל אחת ואתה צריך ללמד אותי את כל התורה. אינסטנט. כן, אינסטנט. לתת לי את המהות שלה, את מה שיש לכם לומר בעולם, במשפט, במשהו שהוא לא ארוך יותר מדי. מה תגובתו של שמי? דחפו באמת הבניין שבידו. עכשיו, הדבר הזה, מה הוא עושה? הוא מפיל את האדם הזה שמבקש. הוא עומד על הרגל אחת, כן? ככה, והוא פשוט מפיל אותו. הוא לא עונה לו, הוא מפיל אותו. אגב, בשעתו, מי שקרא את הטקסט הזה בעיניים ביקורתיות מאוד, היה שאול ליברמן, פרופסור שאול ליברמן המנוח, והוא אמר משפט מאוד יפה, הוא אמר, הביטוי כאן הוא אמת הבניין. מה זה אמת בניין? מהי אמת בניין? מדידה. זה סרגל, כלי מדידה. קנה מידה. קנה מידה. הוא לקח... קאנון, בדיוק, קאנון. להזכירכם, בעצם אומר שמי, באקט הזה שהוא מפיל בו את הנוכרי הזה מהרגליים, הוא נותן לו בעצם את ה... הוא דוחף אותו עם הקאנון, עם קנה המידה שבידו, מפיל אותו, ובעצם אומר לו, תעזוב אותי בשקט, זה תרגילים להטוטים מהסוג הזה, אני לא מוכן. אז יש פה מצד אחד ראייה מאוד מאוד אקסקלוסיבית, כן? ראייה שאומרת, אנחנו לא כל כך ססים לקבל אחרים אל תוכנו, וכאשר דבר כזה קורה, אנחנו בדרך כלל מציבים בפניהם חומות בלתי אפשריות למעבר. אנחנו מכירים דברים כאלה, אלה לא, זה לא האפשרות היחידה. אנחנו מכירים משפטים כמו קשים גרים לישראל כספחת. אנחנו מכירים הרבה מאוד אמירות מאוד נוקשות כלפי גרים, אבל זה צד אחד של המשוואה. הצד השני של המשוואה הוא הסיפור השני, מה קורה כאשר האדם הזה בא לפני הלל. בא לפני הלל, גירה, כלומר גייר אותו. אמר לו, הלל אומר, שימו לב, הוא לא מציב תנאים, הוא מגייר אותו, מיד. אנחנו גם לא יודעים אם הוא עמד על רגל אחת או לא עמד על רגל אחת, יש להניח שהוא עשה את אותו תרגיל, אבל זה לא נאמר בטקסט, זה חשוב לומר. הלל היה מוכן לגייר אותו גם בלי תרגילים, גם בלי עניינים, אבל הוא פתח ואמר לו, אמר לו, דעלך סני, מה שעליך סנו, לחברך לא תעביד. עכשיו יש כאן כמה דברים. שימו לב, אני יודע שאתם חסידים גדולים של פילולוגיה. פילולוגיה היא התורה שבאמצעותה אנחנו מנתחים את המאמרות בתוך הטקסטים. הסיפור כולו כתוב באיזו שפה? בעברית. הנרטיב כתוב בעברית. המשפט שאומר הלל לגר כתוב בארמית. ארמית היא שפה שכל מיני אנשים דוברים. עברית היא שפה אינקלוסיבית ליהודים. המשפט דסני הלך לחברך לא תעביד, יכול היה לשמוע אותו גם סורי מדמשק ולהבין אותו. זו הלינגואה פרנקה של המזרח הקדום, לפחות של חלקים מסוימים של אוכלוסיות מיוחדות מסוימות במזרח הקדום. מעניין היה אם היינו מוצאים פה אמירות אולי ביוונית, זה היה יכול להיות אפילו עוד יותר מעניין אני חושב, אבל אולי זה אומר לנו משהו גם על מי הוא אותו גר שמנסה להתקרב או מנסה לבוא. ואומר לו הלל, זוהי כל התורה כולה ואידך
פירושה זיל גמור. זיל גמור. שזה משפט נפלא. קודם כל, אומר לו, זאת כל התורה. בוא נתחיל בזה שלא, מה ש... שימו לב מה נקודת המוצא. וכאן אני קצת דרשן ולא חוקר. נקודת המוצא של המשפט אומרת, אמר לו, דעלך, שעליך, נקודת המוצא היא אתה. דעלך סני, מה ששנו עליך, אנחנו אומרים את זה בעברית, מה ששנו עליך. אנחנו שמים את המשפט, את האיבר הזה בסוף. מה שעליך שנו, אנחנו שמים בסוף. אבל הוא אומר לו, מה שעליך שנו, דעלך סני, לחברך לא תעביד. מה שעלי, אתה נקודת המוצא. תסתכל על עצמך, תבדוק את עצמך. איזה מין בן אדם אתה, מה אתה שונא, מה אתה אוהב, מה לך נעים, מה לך פחות נעים. ואת זה אל תעשה למישהו לא אתה. כלומר, תסתכל, במובן מסוים זה סוג, גם על זה דיברנו שאלון הביא את הטקסט הנפלא הזה שגם ציטטת אחר כך, שאנחנו רואים משהו רע במישהו אחר, זה סימן שאנחנו מסתכלים במראה. כמו של הבעל שם טוב. כן, הוא הביא את זה בשמו של הבעל שם טוב. אבל אני חושב שזה גם בעצם נאמר פה בצורה מסוימת. דעלך סני, מה ששנו עליך, התנהגות שנחשבת בעיניך כמשהו לא טוב, לא ראוי, לא רצוי, היא התנהגות שהיא, אותה אנחנו לא רוצים שתייצר כפרויקציה כלפי הזולה. כלומר, יש פה משהו, עוד פעם, שפותח את השורות, מדובר פה על אהבה, לא כלפי יהודים, לא כלפי בני הקבוצה שלך, משהו הרבה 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 יותר רחב, ותפריעו לי, אני לא פה מופע יחיד. והילל ממשיך ואומר, זו כל התורה כולה, זו כל התורה כולה. אני מזכיר לכם, אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים מבית עבדים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פני, עשרת הדמרות, שבת, תכבד את אביך ואת אמך, לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. זה לא מעניין. זה בדרג שני, בסדר שני. הסדר הראשון, המארגן הראשון, העיקרון המארגן הראשון של ההומניות, של האנושיות, של העבודה האנושית מול האלוהי, כפי שיהודים מבינים אותה, כך אומר הלל האיש הזה, כי דבר ראשון, מה ששנו עליך, אל תעשה לחבר. בכל חבר, ולא משנה מי הוא, כן? הרע הכללי, הרע שאנחנו כוללים לתוך התמונה הזו את כולם, כן? אבל אם זה אותו דבר כמו ואהבת לרעך כמוך? שאלה מצוינת, נו, תגידו אתם. האם זה אותו דבר כמו ואהבת לרעך כמוך? אני חושבת שאהבת לרעך כמוך זה הרבה יותר קשה. זה דבר מאוד מאוד קשה, והרבה פעמים בן אדם כועס, בן אדם רוצה אפילו נקמה, אבל זה בסיס של אנושות שלא פוגע בזולת. אל תפגע בבן אדם השני. וזה מוריד את התורה מהשמיים לארץ ולשפה של החיים של הבן אדם הרגיל. והוא לא הולך ליפול שהם פשוט מביאים לו דעות שיכול להיות שבמציאות של הדעות האלה הוא כבר לא יכול לעמוד. אכן. אולי יותר קל לא לשנוא, יותר קשה לאהוב. והוא מציאותי גם. כן, יש פה בהחלט אלמנט של לקרוא את המציאות בצורה יותר קונקרטית. מגייס בן אדם, לא מלאך. כן, כן. ולכן אולי גם אומר במשפט הראשון, אני אדוני, כלומר, תאונה כמו לחברו, אבל אני ניצב פה במפיץ, כי אנחנו זקוקים לאיזה מין עין כזאת פקוחה מלמעלה. כנראה, אנחנו כנראה לא, אולי... מתקשה, כמו שאמרת מקודם, מתקשה מאוד. אנחנו לא מדברים פה על מלאכים, אנשים ללא תאוות, ללא רצונות, ללא ליבידו, ללא רצון להשתלט על הזולת. לא, אנחנו לא מדברים על עולם אוטופי, על עולם אידילי, אנחנו מדברים על עולם אנושי, עם רצונות, עם קשיים אנושיים, עם עולם שרחוק מלהיות מושלם, והעולם הזה הוא העולם שבתוך העניינים האלה נאמרים.
קולטת שני ציבורים שונים לחלוטין, שמפרדים לאוכלוסייה אחרת כל פעם. עם ההקשר של הפסוק הראשון, המקור הראשון, לא תיקום יותר בבני עמך, זה עבדה לרחה כמוך, אפשר להבין, יותר להניח שהריחה קשור לבני עמך. וזה ציווי פוזיטיב. כלומר, שיש ציווי לאהוב את מי שקשור אליך בשבט במשפחה, החבורה שלך, אבל אין ציווי כזה לכל אדם. יש ציווי להימנע מפעולות שליליות כלפי כל אדם, וזה באמת נאמר בשפה שכל אדם יבין, אבל זה שני ציוויים שונים לשתי אוכלוסיות שונות. זה בהחלט יכול להיות. אני חושב שבהרבה מאוד מובנים, כתשתית ליחסים בין אנושיים, חייב להיות באמת איזשהו מציאות שבה אנחנו נמנעים מאיזשהו קונפליקט שיגיע אל הפיזי, אל השלילה של האחר, אל החתירה תחת קיומו של האחר, כן? ורק משם בעצם אפשר לבנות את הקומה השנייה, והיא עניין האהבה. על זה היו לנו אזכורים כבר קודם. כן, אקסל. כן, אני רציתי דווקא להגיד ששעמלי, הוא בסדר, הוא פועל כיהודי כשר לכל דבר. כן. אנחנו לא אוהבים לקבל גדים, אנחנו לא דת מיסיונלי. ובצד השני גם, אני מרגיש שהוא עושה פה צחוק, גם מדבר שהוא התורה. אני תלמד אותי על רגל אחד, כאילו זה סוג של נסיך אפלה, כן. ואתה תשאיר את זה. ואני חושב שדווקא הילל הוא פה המחדש, והוא מביא חידוש שהוא לשים את הפן החברתי מעל מה שהיינו קוראים לו הפן הלכתי או כל פן אחר בתורה. יש דגש פה, ואני חושב ביקורת פנימית של היהדות עצמה כלפי הישיבות של אז, על האליטיזם של שמיים מול הגישה של הילל, לשחרר את זה לכולם. יש פה איזה דעת שאני אומר, כולנו יכולים להתחבר עליה, לא תעשה משהו שאני עליך. האם אתה חושב שהלל הוא דוגמה לסוג של אהבה גדולה יותר, מוכנות ללכת אל מעבר למקום הזה שאומר, אני רואה את מה שאתה עשית כרגע כאתגר שהוא לא לגיטימי ולכן אני דוחף, והלל הוא זה שבא ואומר, אני מבין שביסוד הפעולה שלך, כשאתה באת לעשות לי סוג של טיזינג כזה, אתה בעצם מעוניין מאוד להתקרב, זה סוג של מהלך פסיכולוגיסטי כזה. אני מסכים, עם זאת, עלינו לזכור שהסיפור מופיע ברצף של סיפורים שהם באים להראות לנו כיוון אחר, והכיוון הוא, כמו שאני חוזר ואומר, הביקורת כלפי בית שמאי, או לפחות, כמו שאתה אמרת בהתחלה, אני הייתי מתקן איך שהתלמוד רצה לראות את שתי הדמויות האלו, ואיך אנחנו עד היום תופסים אותם במידה מה, אוקיי? אילנו ניצח בצורה, הייתי אומר, אקספליסית כלפי חוט, אבל היום אימפליסית אנחנו חוזרים דווקא לאינקלוסיבי, לחיבור. או שיש לנו באמת פה שני, או שיש לנו פה באמת שני תחרות בין שתי גישות מאוד בסיסיות ואימננטיות לתפיסה היהודית הרבנית, כן? תפיסה אחת שאומרת, אנחנו רוצים ומוכנים להיות אינקלוסיביים, ותפיסה שאומרת, אנחנו מעדיפים אקסקלוסיביות, ושני הדברים האלה חיים בתוך אותה, אם כי אתה בהחלט צודק, אני חושב שהניסוח פה, כפי שהוא מופיע בבבלי, בוודאי באופן מובהק, עושה, אם תרצו, הגחכה של שמאי. כן? שמאי יוצא פה לא מאוד פוזיטיבי. כן? אני חושבת שבמובן מסוים, גם אפשר להבין את שמאי, אבל אני חושבת שיש פה עוד תוספת מה שהוא עושה. הוא משפיל את הבן אדם. הוא יכול להגיד שזה לא מתאים לי, חביבי, רק דקה אחד, אתה רוצה יחדות אינסטנטי, צ'יק צ'אק, ממה שאנחנו לומדים כבר 20 או 30 שנה, זה לא עובד ככה, אבל הוא משפיל את הבן אדם, בלי אפילו לדבר איתו. מצוין, מצוין, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. אין דיבור, אין דיאלוג, אין דיאלוג מילולי, אין דיאלוג מילולי. יש דיאלוג, מצד אחד דיאלוג מילולי, מצד שני דיאלוג במעשה. כן, גיל. אני רוצה להציע פרשנות אחרת של מה ששמאי אומר, עושה. אוקיי. לדעתי, הוא כן מלמד אותו. הדחיפה היא הלימוד עצמה, היא התורה עצמה. אתה רוצה לעמוד על מקומך ולא להשתנות. אתה רוצה להיות, לעמוד עדיין במקום שהיית נטוע בו, ועדיין להתגייר. הוא אומר, לא, אתה צריך לזוז. אתה צריך להיות בתנועה. אתה צריך לזוז. הטוטליות פה היא בתפיסה של הגיור. הגיור היא דבר טוטלי, אתה צריך לזוז ממקומך. אני
אגב, בזה הלל ושמאי זהים לחלוטין. כי גם הלל אומר, זיל גמור. הלל אומר לו, לך. לך תלמד. אני יכול לתת לך את נקודת, אני יכול לשים אותך בנקודת המוצא. זה מה שהלל בעצם אומר. אני יכול לשים אותך בנקודת המוצא. אבל הלל, הוא לא עושה השפלה של הבן אדם, ויכול להיות שזה מה שהוא רוצה ללמד על היחדות כמו ערך העליון, לא להשפיל בן אדם. ושמאי הוא עושה את זה כאילו בשם של האליטיזם, בשם של האסכולות היותר יותר זמונות והתלמידי החיים. אפשר להבין את זה, אבל אני חושבת שהגישה שלו יותר מדי קר, ובלי רגש. יניב. אנחנו צריכים להבין את הגיור, כי למעשה דולד, מהראשונה יש לנו תנועה מתמדת של פגנים וחברי האל. תראה, הטקסט אומר גיירים. הטקסט אומר לגייר. הוא לא מדבר על התקרבות, הוא לא מדבר על פבומנוי, הוא לא מדבר על סבומנוי, הוא לא מדבר על אנשים שהם יראי אדוני, או אנשים שבאים, אנחנו הרי מכירים, אתה מכוון כמובן לתופעה שאנחנו מכירים, הזכרנו אותה, אני חושב גם בשיעור שבוע שעבר, שבאימפריה הרומית יש בסביבתם של בתי הכנסת, במיוחד מחוץ לארץ ישראל, באזורים דוברי יוונית, באסיה הקטנה, בצפון אפריקה, קהילות מאוד מאוד גדולות של אנשים שמתאספים סביב בית הכנסת היהודי, והם מקבלים ממנו גם סוג של תמיכה, בין שזו תמיכה רוחנית, בין שזו תמיכה פיזית, בכסף, תורמים לו גם, אנחנו מכירים את הדברים האלה מהארכיאולוגיה, העדויות הארכיאולוגיות מצביעות על רשימות תורמים מאוד מאוד אקסטנסיביות של אנשים שהם לא הולכים את האקסטרה מייל, כמו שאתה דיברת עליו, כן, המוכנות ללכת ולהיכנס לתוך הקבוצה הסגורה יותר, כן? להזכירכם, עבור גברים למשל, זה אקט מאוד מובהק וטוטלי וחד פעמי, אבל כן? הטקסט נכתב את הפקידים היהודים, שאתה חושב על הפגנים, אבל מי שזה לא יהיה, ועל המהלך שלו, מה הוא היה? זו שאלה טובה מאוד. אני לא יודע מה היה אומר לך הפגן. קודם כל, אין לנו את התגובה של אותו מתגייר, כן? באתי להתחזק. כן, הוא לא אמר באתי להתחזק, כן. אני פשוט שואלת את עצמי, אם יש כאן פשוט שתי שפות של שמי והילי, אחת השפה של שמי והנוכרית היא שפה פיזית. הוא עומד על רגל אחת והוא דוחף אותו. אין פה בכלל דיבור. ובעצם המסר, אין כניסה ליהדות. והשפה ש... ואם באה, היא מתבטאת באופן פיזי, שהגישה של הלל היא, כן, ברוך הבא. ובוא אני... ועוד גם נותן ואהבת לרעך כמוך. נהיים. תרוצה קצת למדרש, אלא שיכול להיות ש... מה שש... אולי אפילו מדרש נוצרי, שמאי דוחה אותו באמת המידה. מי שמחזיק באמת המידה, כן, של החוק היבש, בסופו של דבר, ימצא את הדרך בכדי, כן, למתוח את הקו ולדחוק אותו החוצה. והלל, כן, הוא לא מקבל את... כי אם חלק, נגיד, של הקנה מידה, כן, או לכניסה, זה ואהבת לרעך כמוך, אז ייתכן שהלל דורש הרבה פחות מאשר ואהבת לרעך כמוך. הוא אומר, ואהבת לרעך כמוך, זה יוצר מתוך תנאי של סולידריות חברתית. אתה צריך לאהוב לרע לא תיקום ולא לא, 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 לא תיקום ולא תיטור, כי אחרת היחידה החברתית שזה אנחנו יתפרק. עכשיו בא מישהו בחוץ, אומר, טוב, אני לא מחייב אותך על ואהבת, רק על המינימום הזה של אל תעשה מה ששנוע עליך, ואז הנה כן מחבק אותו ומכניס אותו, בעוד שעמת המידה יגיד, ואהבת לך כמוך? אם לא, כן, יאללה, תדחוק אותו החוצה. אתה אוהב אותי על ידי זה שאתה מתנה את זה כשאני עומד על רגל אחת, שכן, זו מה הנוצרי, האם הוא מראה, כן, אהבה לשמי בתנאי שהוא מציב לפניו, כן, לא ברור. או הגחכה. אמיר, כן. יש איזושהי שאלה שאני אנסה לענות עליה. למה דווקא הלל, זאת אומרת, מדוע הלל בוחר את הסקרבות במשפט הזה? לדעתי, יש פה גם ביקורת כלפי אותו נוכרי. הוא בא לשמי, עושה צחוק, חוטף מכב,
ואז בא אילן, אומר לו, שמע, אתה בא ועושה לו צחוק, נכון? אל תעשה לחברך מה שצטענו עליך. זאת אומרת, יש פה רצף בתוך הסיפור. זה לא קיטוע. יש לו ביקורת גם כלפי שמאי, גם כלפי אותו נוחי, גם הוא לא מלאך גדול. אבל אני הייתי רוצה לקחת את זה עוד צעד אחד, כי לחבר את זה גם בעולם נוצרי, ואקסל, דווקא מה שאתה אמרת מאוד מעניין, כי אם אנחנו חושבים שהטקסט הזה בעצם, לפחות, כן, הוא מתוארך, הוא נכנס לתלמוד במאה החמישית, כן, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק, אנחנו, אם הוא מדבר על המציאות של המאה הראשונה, כן, אנחנו בעצם גם מדברים על מציאות של נצרות שמתהווה, וגם שם אותו ויכוח מתנהל לגבי האם לקחת, האם אפשר להצטרף, כן, או אי אפשר להצטרף. זאת אומרת, יש לך... אני חושב שלישית, אבל לא רק, הוא אני חושב יותר לרוב ולומר, אתם עשיתם טעות ליהודים, היינו צריכים ללכת כמו הלל, הלל הוא יותר נוצרי, אני יודע שזה... לא יפה לומר את זה, אבל אהבה וזה, אנחנו פספסנו פה את הרכבת, חבר'ה, עברו 300 שנה, אנחנו כרגע בירידה, והיינו צריכים להתנהג ככה, אנחנו מעכשיו כאלה. כן, אבל אני רק אומר שגם בתוך הנצרות יש בעצם את שתי הגישות, הגישה של פטרוס, שהוא הרבה יותר כמו שמאי, במקרה הזה, כן, האינקלוסיבי, והגישה של פאולוס, שבסופו של דבר אנחנו יודעים שהגישה התקבלה. כן, שהיא הרבה יותר אקסקלוסיבי, ומה שנורא מעניין זה שלא הלל ולא שמאי, טוב, שמאי לא מדבר, כן, אבל הלל, כן, אם הוא כן חושב על ואהבת לרעך כמוך, כן, הוא לא מוסיף בשום מקום כאן את אני אדוני. זאת אומרת, אין כאן בכלל... אדוני, כן, לא משחק כאן תפקיד כן, בשום צורה, שגם זה מעניין. אכן. כן, יש כאן עוד... רק כאילו תוספת אחת, בניגוד למה שאנחנו רואים בסיפור על השמיים, מה שאנחנו רואים שאומר במסכת אבות, הוא אומר, והוא מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. שזה... כל אדם. כל אדם. בדיוק. כל אדם. כל אדם. כן. אבל אפילו גם בגישה הזאת עדיין צריך לקבל את כל אדם. כן, נכון. כן. לגבי פסוק וסובסידיות, אני רוצה, יש איזה נורות שנוגע לפרקטיקה דרכה, וזה שהטקסט הזה בין המאה הראשונה לעיצוב הבכלי שלו במאה הערבית או החמישית בעולם הנוצרי, ויש בו שני אלמנטים בסיסיים שהם בעצם מהווים החלה של העולם הנוצרי כפי שהוא תצר בתוך, לפחות בעמדה של אילן, וזה עצם הפולמוס על הגיור, זאת אומרת, האם אפשר בכלל לעבור מקהילה לקהילה, ליך שזה אפשרי, אז איך עושים את זה? ואז האלמנט הזה שחד פעמי, שיש בו חידוש, חידוש נוצרי מפליג, שגם היהדות תמצא אותו בשלבים מאוחרים יותר. אלה שני חידושים שבעצם, בהם דרכם הלל מפגין איזושהי אינקלוסיביות, איזו הטמעה של פרקטיקה ותובנות נוצריות, בניגוד לשמאי, שאולי משמר באיזשהו מקום את העמדה המסורתית, שאין גיור ואין מעבר בין... זה לא עמדה מסורתית. זה לא עמדה מסורתית ופרקטית, כי גם בזמן של המפרק הם גירו המון המון אנשים, כאילו לפעמים לא דיברו על זה, זה היה בא בצורה טבעית. ומתי עם ישראל הלך לגלות, זה הייתה כבר יותר מסובך, ואחרי זה הפך להיות סופר מסובך. ואיך שאני רואה, שמאי הוא קצת מסמל את היחדות בתוך הגלות הטוטלית. שלגייר אנשים זה אפילו סכנה גם בשביל הקהילה. בואי נגיד שזו ראייה או קריאה לא היסטוריציסטית של הטקסט. אני חושב שזה הדרך לומר את זה בצורה מובהקת יותר. בהנחה כמובן שאכן יש לנו פה ציטוטים מטקסט מהמאה הראשונה מארץ ישראל. אני רוצה אבל... לא יודע, רמה. כן, כן, אוקיי. אני שם לב שהיבל משתית את הכל על יחסים בין אדם לחברו. הוא לא אומר לאותו גר בפוטנציה, לך תלמוד תורה, תחיה לפי התורה, תחיה לפי ההלכה, תאמין בקדוש ברוך הוא, שום דבר. כל מה שהוא אומר לו,
חשוב בתחיל הזה בין אדם לחברו. שזה מאוד משמעותי. שבעצם זו התחילה, זו תחילתה או אבן הבניין הראשונה ליצירת איזושהי קהילה. הוא לא אומר, הוא קודם כל הולך תאמין, או משהו כזה, הוא הולך תחיל לפי התורה. הוא מתחיל, זה הדבר העיקרי בין אדם לחברו. יכול להיות שזה מתייחס גם למתח, מתח שהוא גם חשש שמילוי מצוות מסוימים, מסוימות, עלול לגרום לא לכבד נורמות או מחויבויות קיימות, ואני חושבת שהמתח בין בכלל מילוי מצוות ובין נימוס, נראה נימוס מסוימים, זה מתח שעד היום מרגישים אותו. הגעתי דיון את זה מתוך במרחב אחר של סוגיות מגדריות וסוגיות שקשורות בציוק, שם הרבה היית את השאלה איפה עובר הגבול, איפה נמצא המקום שבו מקפידים על צניעות ואיפה נמצא המקום שבו נמצאים אל האדם שממול. יכול להיות שהוא מתחת למשהו שלא נמצא מתוך חשש של מי שתנה. אנחנו, היות ואנחנו רוצים לגלגל את הדיון הזה קדימה, אז אני רוצה ברשותכם, הזכרנו את המאה הראשונה, אחד הטקסטים שהוא כנראה במובהק מהמאה הראשונה, הוא הטקסט של משל השומרוני הטוב, מתוך הברית החדשה, שעוסק גם הוא בשאלה של מהם הגבולות שאנחנו רואים לקהיליה הזו שלנו, מי הם האנשים הטובים שבהם צריך להידבק ומי הם האנשים הרעים שמהם כדאי להתרחק. אז חיים, אתה רוצה לקרוא את משל השומרוני הטוב? טוב, רק נגיד, כן, שהטקסט הזה בא מתוך הברית החדשה, למי שלא מכיר, מהבשורה על פי לוקס. אוקיי, יש בעצם, מי שמכיר את הברית החדשה או לא, כן, יש ארבע בשורות. כן, טוב, לא ניכנס יותר מדי לזה, אבל הבשורות הן לא הטקסטים הנוצרים הראשונים. אוקיי, כי הטקסטים הראשונים, אומנם הם מופיעים בברית החדשה, כן, כהספרים הראשונים בברית החדשה, אבל בעצם הם נכתבו אחרי הכתבים של פאולוס. כן, האגרות של פאולוס, שהם החלק השני, כן, ויש עוד אגרות של פטרוס ועוד כל מיני אנשים, כן, הם נכתבו לפני הבשורות. וזה מאוד מאוד חשוב, אוקיי, לזכור. אז הבשורות האלה נכתבו בעצם לפחות שני דורות, כן, אחרי ישו, כן, אחרי שישו חי, נצלב, מת, ואם אנחנו נוצרים, או אם אנחנו זה, גם קם לתחייה, כן, ועושה את מה שהוא עושה. והנה, כן, אז הדברים כאן מובאים מפיו של ישוע, כן, מפיו של ישוע, אבל כמו שאמרנו, זה נכתב, זה כבר מסורות שעוברות, או כן, מדור עד שהם נכתבו, כן, אמנם לא רחוק מימי חייו של ישוע, אבל בכל זאת קצת אחרי, והם נכתבו גם ביוונית. כן, וכאן יש לנו תרגום, כן, התרגום כאן לעברית, והבוקר, מי שהיה הבוקר, כן, הקרדינל, כן, בדרשה שלו, כן, הבוקר התייחס למשל הזה. אז נקרא את זה מאוד מהר. והנה חכם אחד קם לנסותו. מי זה לנסותו? לנסות את ישו. ויאמר, מורה, מה אעשה וירש חיי עולם? ויאמר אליו, מה כתוב בתורה? איך אתה קורא? ויען. ויאמר, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך ואת רעך כמוך. אוקיי, זאת אומרת, הוא לכאורה כאן מחבר בין פיוז'ן, כן? שני פסוקים, שכמו שאמר הבוקר גם מישהו אחר, אני לא זוכר, זה היה אלון, כן? שבעצם אמר, שניהם מתחילים בציווי ואהבת. כן, גם ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, כן, וגם ואהבת לרעך אחד כמוך. ויאמר אליו, כן, השיבות עשה זאת וחיה. אוקיי, זאת אומרת, ואז בעצם הוא חפץ להצטדק. כן, הוא חפץ להצטדק, זאת אומרת, זה אותו חכם ששואל, החכם הוא כנראה פרושי.
כן? הוא שבא בעצם לנסות את ישוע ולהראות שישוע לא מבין, כן, לא מבין כלום מכלום, כן? הוא רוצה להראות שהוא לא מיודע מה חכם, והוא רוצה, הוא חפץ להצטדק, ויומר אל ישוע, ומי הוא ראי? כן, מי בעצם, זה בדיוק השאלה שאנחנו בעצם שאלנו, כן, בתחילת הדרך שלנו היום, מי זה בעצם הראי, מי הוא הראי, מי הוא ראייך? ומה ישוע עושה? ישוע עושה מה שהוא תמיד אוהב לעשות בבריתה, על פי הבשורות, כן, הוא לא עונה ישירות, כן, אלא הוא עונה עם משל. כן, והוא בעצם משאיר לנו, כן, הרבה פעמים למצוא את הנמשל. וככה הוא אומר. ויען ישוע ויאמר, איש אחד ירד מירושלים ליריחו ונפל בידי שודדים. והם הפשיטו וגם פצעוהו ויעזבו אותו. והוא עומד בין מוות לחיים וילכו להם. כן, סיפור שמאוד יכול לקרות, כן, לצערנו גם היום, כן, אתה בן אדם בדרך, כן, כמה בריונים באים, תופסים אותו, מרביצים לו, גונבים ממנו את רכושו, משאירים אותו פצוע ומדמם על הקרקע. ויקר מקרהו כהן אחד, יורד בדרך ההוא, ויער אותו ויעבור מעליו. כן, כהן, אז שכחו מי הם הכהנים בתקופה הזאת. כן, הכהנים הם בעצם, טוב, עכשיו, אם באמת הבשורות נכתבו, כן, לאחר, יחסית מאוחר, אז אנחנו כבר מדברים אחרי חורבן בית המקדש. אם זה עדיין בתקופתו של ישוע אנחנו מדברים, אז כמובן כשהוא מתכוון לכהן, הוא מתכוון לכהנים שעובדים, כן, שעובדים בבית המקדש. כן, אז מה קורה? הכהן, מגיע כהן אחד, רואה את האדם הזה מדמם על הקרקע, מה הוא עושה? עובר מעליו. כן, הוא מתעלם ממנו. וכן גם איש לוי נקרא במקום, ויגש ויער אותו ויעבור מעליו. כן, אוקיי, הלוויים, גם הם, כן, בבית המקדש יש להם תפקיד, כן, תפקיד לשרת את הכהנים. הלוי, כן, רואה את ה... גם כן, רואה, לפחות ניגש אליו, כן, בשונה מהכהן, כן, שעובר אליו. יכול להיות, דרך אגב, שהכהן חשש שהוא מת, ואז יהיה לו, ואז הוא יהיה תומת, כן, ואז הוא יהיה תומת מתים, והוא לא רוצה, כן, והוא לא רוצה לגשת אליו, אבל לא חשוב, כן, נגיד, כן, ולא נחשוב על, ולא נכנס לכאן עכשיו את משלים מודרניים, כן, שאפשר היה להתייחס אליהם. אוקיי, והלוי לפחות ניגש אליו, לא, וגם ויעבור מעליו, הוא גם, כן, ויעבור מעליו, הוא לא מתייחס אליו. והנה, שומרוני הלך בדרך. עכשיו, מי זה השומרוני הזה? כן? השומרוני הזה הוא בעצם... נכון, אבל הם לא חלק מה... חלק של ישראל. נכון. הם אומרים שהם הישראל האמיתי, אבל... נכון, אבל למטרת הסיפור... חיים של אשורים. נכון. ולמטרת הסיפור הזה, השומרוני הוא האחר. כן, הוא לא הכהן, והוא לא הלוי, הוא לא משלנו. כן? והנה שומרוני הלך בדרך, ויבוא עליו, ויער אותו, ויהמו מאב. ויגש אליו, ויחבוש את פצעיו. ויסוחם בשמן ויין, וירכיבהו על בהמתו, ויוליכהו אל המלון ויחלקלהו. ולמחרת, בנושאו, הוציא שני דינרים, ויתנם לבעל המלון, ויאמר, כלכל אותו ואת אשר תוסיף עוד להוציא עליו, ואני בשובי אשלמנו לך. כן? אז זה סוף ה... כן? זה סוף המשל. כן? מה בעצם עשה השומרוני? השומרוני לא רק, כן, לא רק חבש אותו ולא רק טיפל בו, כן, אלא אפילו הביא את האמבולנס, במקרה זה החמור, כן, שם אותו על ה... הרכיב אותו על על הבהמה שלו, לקח אותו לפונדק הקרוב, דאג לכלכלתו, ועוד בבוקר, לפני שהוא ממשיך בדרכו, עוד נותן כסף לבעל הפונדק ואומר לו, כן, תוציא את כל מה שצריך לטפל בו עד שהוא יבריא, אם זה יעלה יותר ממה שנתתי לך, כשאני אחזור בדרך, כן, אני אשלם את מה שהוצאת. ואז אומר לו ישוע, כן, אומר עכשיו לאותו
הפרושי, אותו חכם יהודי, ואתה, מי מן השלושה היה בעיניך רע לנופל בידי השודדים? רע, כן, לנופל בידי השודדים. ויומר, כן, אומר הפרושי, העושה עמו את החסד. ויומר אליו ישוע, לך ועשה כן גם אתה. לך ועשה כן גם אתה, זה מה, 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 מה? זה סוג של ידחזיל גמור, אבל תחשבו שנייה על מה, מה בעצם אומר פה ישוע. ישוע אומר, לך ועשה כן גם אתה לאחר. לאחר. למי שהוא לא מתוך השלך, כן? תושיט את ידך כלפי מישהו שהוא לא מה-in-group שלך. הדבר הזה הוא, הוא מאוד מזכיר את ה... מצד אחד מזכיר את מה שהילל אומר, אבל אולי הוא אפילו, איך אקסל אמר מקודם, ישוע הוא סוג של הילל, אז הוא פתיישטון פרבסר תהילל, הוא הילל מתוגבר, כן? לך ועשה כן גם אתה לאחר, לא למי משלך, אלא אל מחוץ, אל מחוץ לקבוצה שלך. כן. פה משהו מאוד מעניין, ש... האדם שניגש לישו, הוא שואל איך אני יכול לקבל את העולם הבא, אבל ישו אומר לו, תהיה ארצי, זה פה, לא משהו אחר. זה לא רחוק. משל באמת חכם מאוד, אבל אני חושב גם שהרי הוא שואל מי הרע? ומה ישו עושה פה כיהודי טוב? הוא אומר, הרע זה לא מה שאתה חושב כמישהו מבין עמך או לא יודע או לא, אלא הרע זה הקרוב, שאתה קרוב לבן אדם אחר, הוא הופך את הדברים. כלומר, במקום להגיד זה הרע זה בן אדם אחר, זה אתה שוק בקרבה לבן אדם שהוא פצוע. כלומר, שבעצם זאת לא תשובה ישירה. ישו לא עונה לו, תשמע, הרע הוא אפילו השומרוני, כן? אלא הוא אומר לו, אתה תהיה הרע. אתה הוא הרע, לא? אתה תהיה הרע. כן, אתה הקרוב. יפה. כן, בבקשה. עכשיו יש לך גם מצמצמת, מי הוא ראי? ראי הוא ההוא שפונה ועוזר לאחר. לא הכהן ולא הלוי, אתה לך ועשה כן. כלומר, מי שיוצא מעצמו ומסוגל להבין את האחר, ואתה מי מן השלושה היה בעיניך רע לנפול מידי השודדים, אז כזה זה רע. אם אתה, ואתה לך ועשה כזאת, ואז אתה רע. עד אז אתה לא רע. ואהבת לרעך כמוך, מי הוא רעך? מישהו שעומד במדרגה כזאת, שהוא מטפל באחר. אז למה אתה חושב שזה מצמצם? למה אתה חושב שזה מצמצם? כי הוא מציג את רעך כאיזה דרגה, שאם אתה משיג אותה, אז אתה בכלל ואהבת רעך כמוך. כאילו הוא מעמיד איזה אידיאל שמנסה לפתח מציאות מול יהדות, והוא בעצם הוא מציע את רעך כמיליה שלו, שהוא כאילו מיליה הרבה יותר גדול, ובטוח הוא מזמין את כולם. אבל המיליה נוצרית, ולא היהודי, לא כהן ולא לבד. אם מקשרים עוד שוב בין הסיפורים, נראה שכל אחד שם את הנקודה במקום אחר. כלומר, כששמאי דוחף אותו ועמד הבניין, מה זה עמד הבניין? זאת אומרת משהו מאוד מוגדר. כולם סגורים, כולם מסכימים שיש הגדרות מאוד ברורות לאיך להיות יהודי, אם ניקח את זה רגע לסיפור הזה. הוא אומר לו, אתה עומד בזה? לא הולך. זה לא מתחיל להיות בכלל דיון, אין בכלל מה לפתח דיאלוג, אתה לא עומד בהגדרות. פה אם אני לוקח גם את הגישה של הלל וגם את אמרת המגה הלל לסיפור של המשל הזה, מי הוא הרע? לא הכהן, לא הלוי, שיש הגדרות מאוד ברורות מי כהן ומי לא כהן. שוב, אם מישהו יבוא להגיד אני רוצה להיות כהן, אני כמעט בטוח שגם יש סיפור כזה. כן, נכון. אני רוצה להיות כהן. יש בדיחה כזאת. אחרת, לתחפש במקום אחר, לא רלוונטי. אין בכלל מה להתחיל את השיחה. הוא אומר, מי הוא הרע? זה לא הכהן וזה לא הלוי. זה לא מי שמראש אנחנו מכירים כרע. כשאנחנו אומרים רע, נהיה לנו כותרת כהן, הוא כנראה אדם טוב. מי שמתנהג, שזה חוזר מה שהלל אמר, איך שאתה מתנהג, זה מה שמגדיר אם אתה יהודי או לא יהודי, אלא אדם, נכון או לא נכון, רע או לא רע. אדם או לא אדם. אדם או לא אדם. אם תרצה, אדם או לא אדם. שם משהו? כן, אדם. שעכשיו, אני מכיר את המשל הזה, אבל עכשיו כשקראת אותו שוב, אז צץ לי משהו, הוא הולך מדרגה הכי גבוהה של
העם היהודי, נגיד בעלתת כה, הכהן, אחר כך הוא יורד דרגה אחת ללוי, עכשיו יש לו, הוא לא יורד עוד דרגה אחת למטה. וכביכול היה צריך להיות בין העם, פשוט אותו יהודי רגיל, שלא לא כהן ולא לוי, יש עוד הרבה אנשים כאלו. כן, ישראל. כהנים זה קבוצה מקטנה, לוויים זה אולי קצת יותר, ואחרי זה יש עוד הרבה אנשים, אבל הוא מדלג עליהם. עוד הוא הולך ישר למי שלא יהודי, והוא לא בקבוצה בכלל. השאלה אם הוא לא עושה את זה כדי להדגיש את העניין שכהן ולוי יש להם עניין של טוהרה וטומאה, שזה מין הגדרות שהם גם לפי החוקים שקשורים לכהנים, כמו שאמרת על העניין של ה... אולי הוא חשב שהוא מת או משהו כזה, אסור לו להתקרב מבחינת הגוף שלו, כן. אסור לו לגעת בו, כן. אבל הוא מדלג על ה... איש הפשוט היהודי, מעניין למה, אני לא, אף פעם לא חשבתי על זה ככה בהקשר של המשל. אבל אפילו אם הכהן, בטח שיש התארה ויש החוקים, הוא לא נוגע בזה, מובן, אבל הוא עדיין יכול לעזור לבן אדם שהוא כן יכול לגעת בו. נכון, הוא התקשר. פשוט לא לעזוב אותו. סמס. כן, נכון, נכון. עוד עניין שהם לא אומרים לנו מי האיש שנפל ונפצע. אם הוא יהודי או זר, ואז אם הוא יהודי, אז יש כאן גם ביקורת פנימית, כי לא משנה אם כהן או לוי, הם לא עוזרים למישהו שהוא מהעם שלהם, שקודם גם זה הוסבר בפסוק מספר ויקרא, של לא תטור, כלומר תעזור למישהו מבני עמך, בני עמך מאוד מוגדר שם בפסוק, אז אם הם לא עוזרים למישהו שנפל מבני עמם, אז זה ביקורת פנימית. ומצד שני, יש את המשל עם השמרוני שכן בא לעזור למי שזה לא יהיה. אני חשבתי בתוך, כשאני קראתי את המשל הזה, גם כמו, אני כבר לא פעם ראשונה שאני קורא אותה, אבל פעם ראשונה שאני שם לב לעובדה שהמשל הזה, המגמה שלו היא מגמת ירידה. גם הירידה, הירידה היא מירושלים לירחו, מהכהן אל השומרוני. עכשיו, השומרוני הוא אדם שמסתובב בדרך כלל בגב ההר, כן? באזור שומרון, ופה אנחנו מוצאים אותו בדרך לירחו. זאת אומרת, יש משהו, המשל הזה לוקח אותנו במגמת ירידה, והוא בעצם אומר, השאלה היא תמיד, כשאנחנו יורדים לרזולוציה הכי נמוכה ולמקום הכי נמוך, מי הוא אותו ריחה שאיתך? ושם אתה תגלה גם מי הם האנשים שיותר קרובים אליך, במקומות הנמוכים יותר, לא במקום. כשאנחנו כולנו על הגבעה למעלה, הכל טוב, הכל בסדר, אנחנו כולנו חברים, אבל כאשר המציאות, כן, when the going gets tough, the tough get going, כן, כשהמציאות מתחילה להיכנס לנו בתוך הפנים, שם אנחנו מגלים את הדברים האמיתיים, שם מתגלה מוסרות המסכות, כן? הכהן שלא מוכן לעזור, הלוי שלא מוכן לעזור, היהודים שמדלגים עליהם בכלל, אם אנחנו הולכים עם המטאפורה הזו עוד צעד אחד קדימה, והשומרוני שיוצא לגמרי מעצמו, כן? שימו לב, הוא לא רק מבצע את המוטל עליו לכאורה על פי החוק, אלא הוא עושה אקסטרה שבאקסטרה שבאקסטרה, הוא לוקח אותו על החמור והוא מעמיס אותו, הוא בעצם מגמת העלייה של הסיפור, כן? אני דווקא, סדר, נדיה. אני רק העיר הערה שזה פשוט, שלגבי הפרשנות הנוצרית הקלאסית של המשל הזה, בעצם זה אומר, אנחנו פונים מחוץ ליד. הצדיקים יכולים להיות מי שאינם יהודים. כל שכן שומרונים שדחויים על ידי היהדות הרשמית וכו'. וזאת הפרשנות הקלאסית המקובלת של הטקסט הזה. כן. אנחנו יכולים להרשות את עצמנו למצוא פרשנות אחרת, ביחד עם הרגש של הקריטס. כן, כן, כן. חמלה שעד אני מרים את אבא שהוא נופל מהרצפה, כמו שאני מת חיים, הוא נותן לאכול. מה קורה שזה מישהו שאני לא מכיר? זה שאין חזרה, אין אופציה שהוא יביא לי חזרה, אנחנו באמת מוכנים לתת פה, זה השאלה הגדולה שיש, שאלה נצרות שאני חושב ששמה הכל מאמין, לא? ובסוף הוא נופל אל הסבל של החלטה שלא מצביע. כן, צריך גם להוסיף שלוקס, וכמובן הוא גם מחבר של מעשה השליחים, וזה בעצם כבר אנחנו כאן רואים את הגישה הפאולינית, כן? שהיא בעצם עוברת הרבה יותר, אבל זה כבר... אפשר לצרף את זה באמת גם, ולהתחבר לגמרי מה שהוא אמר, ובאמת שבעצם הטקסט באמת מכיל, אנחנו מרגיעים לראות אותו בצורה אינקלוסיבית, באופן שבו הוא פונה בעצם, ובא להכיל, כביכול, עם רבדים חברתיים שלי, בכל...
חיצוניים, אבל כמובן שיש פה את המשחק האקסקלוסיבי, גם to exclude במובן הזה, וכל המערכת פה היהודית פה היא בסופו של דבר מוצאת תחת המשחק הזה של גם של מצד אחד לפנות החוצה, מצד שני גם מהבחינה הלכת של דחייה, כפי שאופיינית גם לכל הטקסטים בעברית חדשה שסופרים את האמת. אבל דווקא חשבתי על ההערה של מי שיושב ליד האקסל, שאני... כן, אלי, וההערה שלך די, בדקות האחרונות, אני חושב על מה שאמרת, ואני חושב שדווקא אתה שמת כאן נקודה, או משהו נורא נורא מעניין, שבעצם ואהבת לרעך כמוך, כן, אתה אומר שזה מצמצם את הרע למי שבעצם עושה את המעשה, אני חושב שזה... כאן משהו שבאמת צריך לחשוב עליו, שואהבת לרעך כמוך, זה לא משהו שאתה עושה באופן פסיבי. כן? זאת אומרת... זה לא בינך לבין עצמך. לא, נורא קל לי, כן, נורא קל לי להגיד, כן, אני אוהב את כולם. כן? תראה שאתה אוהב את כולם. כן? זה משהו אחר, כן? זה משהו אחר לגמרי, ואולי במידה הזאת אתה באמת צודק, שזה מצמצם. כן? כמה אנשים היו מוכנים לעשות מה שהשומרוני עשה? אני רואה את המציאות, אני משתדל. אחד זה נגד החוק, נגד ישראל שיש איזה נגד החוק, לראות בן אדם פצוע. חוק לא תעמוד על דם רעיך. במקומות אחרים זה נקרא חוק השומרוני הטוב. כן, אבל לעומת זאת בארצות הברית, המדינה הנאורה, אתה עלול למצוא את עצמך נתבע בבית המשפט, כי עזרת לו. כן, ואולי אז... יצאת מתוך עצמך וניסית להיות למען אחר וגוף יותר גדול ממך בא בתבואות. טוב, נניח כרגע בצד, כמו שראיתם, בתוך הדף הזה אנחנו חילקנו בין שלוש קטגוריות. קטגוריה ראשונה היא שואהבת לרעך כמוך, השנייה היא יהודים ונוצרים במלכות השמיים, והדבר האחרון שאנחנו רוצים לעסוק בו הוא הטקסטים שנמצאים בצמד הזה, ואני מקווה שעוד נגיע אליהם, למרות שזמננו מתחיל לאזול. הסוגיה של מלכות השמיים היא סוגיה מאוד מאוד כבדה, היא נושא ש... העולם הנוצרי מאוד מאוד עוסק בו, מהי מלכות השמיים ומה משמעותה של מלכות השמיים, ולהזכירכם בספרי הבשורה הנוצרים מדובר רבות על כך שיוחנן המטביל מנבא את בואה של מלכות השמיים ומנבא את בואו של ישו, לפחות ככה הדברים מוצגים, והשאלה היא מי יורש את מלכות השמיים ומה היא בדיוק מלכות השמיים, ויש גם בעניין הזה ישו מושל מספר משלים, הוא מושל למשל את המשל המופלל, קל יותר להכניס את הגמל בכורה של המחט מאשר להביא את העשיר אל מלכות השמיים, כלומר שהנכסים הארציים, הנכסים החומריים מונעים את ההגעה אל מלכות השמיים, כך שזהו משהו שצריך להתארטל מנכסים ארציים כדי להגיע אליו, איזושהי התארטלות מחומר, התארטלות מדברים שהם משקולות או דברים שמקשים להגיע לשם, והשאלה היא כמובן מי מגיע אל המקום הזה, האם כולם מגיעים אליו, האם רק יהודים מגיעים אליו, האם רק הנוצרים מגיעים אליו, להזכירכם הכנסייה היא גם כן אמנם פונה אל כולם, אבל בסופו של דבר גם כאשר אנחנו מגיעים אל הכולם הזה יש קו פרשת מים מאוד מאוד מובהק, יש את הנטבלים שהם הנושאים ויש את מי שלא נטבלים והם לא יבשו, גם אם הם מאמינים או חושבים או מעוניינים, הם צריכים לבצע איזשהו אקט של כניסה אל תוך העולם הזה, והנצרות בעניין הזה מציבה רף מאוד מאוד מובהק, כן, הרף של הטבילה שהוא מעשה סמלי שנועד לסמן את הכניסה אל תוך חבורת הנבחרים, חבורת האלקט, חבורת אותה חבורה שהיא הקהיליה הנוצרית האקלסיה. עד לפני שנתיים. עד לפני שנתיים, נכון, נכון. כן? פתאום עכשיו יש לנו אפשרות אחרת. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל זה חשוב לומר, כי זה נאמר, זה אחד הסיבות לביקור של הקרדינל כאן, לסטודנטים אולי שלא היו ולא שמעו, שלפני שנתיים הקרדינל שעומד בראש הוועדה של הכנסייה ביחסים עם היהודים, הם בעצם הוציאו מסמך
כן, משנת 2000, כן, מסמך מאוד מאוד מעניין, מאוד תיאולוגי, ואנחנו דנו בו, דנו במסמך הזה ביחד עם הקרדינל בתחילת הביקור שלו כאן, ושם בפעם הראשונה, וזה איזשהו שינוי תיאולוגי מאוד מעניין, כן, הם בעצם אומרים שיהודי, כן, מבחינת, בנקודת המבט הנוצרית כמובן, כן, לנו זה פחות חשוב אם אנחנו, אם הנוצרים חושבים שאנחנו נבשה או לא, אבל בתפיסה הנוצרית, יהודי יכול להיוושה כיהודי. שום תנאי. איך זה יכול לקרות? הרי אפשר, על פי התפיסה הנוצרית, כפי שנראה, לכאורה אפשר להיוושה רק דרך, רק דרך ישו. אז מה התשובה שלהם במסמך? זה מסתורין. זה לא ברור. זה לא ברור. אנחנו לא יודעים, כן? אנחנו לא מבינים. אבל, כן? זה שינוי רדיקלי של כמעט 2000 שנות, לא 2000, אבל כן? הרבה מאוד שנות. מה? רק יהודים. רק יהודים. אבל זה תוצר של התפיסה שאומרת שהיהדות היא האחות הבכירה. התפיסה באופן בסיסי מנוסחת כפי שהיא מנוסחת גם באיגרת של פאולוס אל הרומים, פרק 11, שאומר שהמתנות שאלוהים נתן, הוא לא יכול, הוא לא יחזור בו מהם. זה הטקסט כאן. כן, זה הטקסט שמופיע כאן. כלומר, אלוהים נתן את התורה לבניו הנבחרים הראשונים, אותם שזכו להתגלות בהר סיני, אותם אנשים שאנחנו מכנים בני ישראל היהודים. מהדבר הזה אלוהים לא נסוג. עכשיו, זו אמירה רדיקלית. זו אמירה רדיקלית. איך נסוג עם העובדה שהוא נסוג מרוב הברית הישנה והחוקים? זה כבר... הוא נסוג מהרבה מאוד דברים. לא, יש להם התייחסות מאוד מאוד מעמיקה במסמך הזה לכל הנושא של איך בעצם יש אפשרות להגיע דרך הברית החדשה, אבל היהודים יכולים להגיע דרך התורה. אז בואו נקרא שני טקסטים בהקשר הזה. אחד זה הפסוקים מישעיהו פרק נ"ט, להזכירכם נביא הנחמה. החלק השני של ישעיהו מכונה לעתים במקומות מסוימים ישעיהו השני, ישעיהו המאוחר. במקרא שלנו זה ספר אחד, ספר ישעיהו. נאמר הדבר הבא: ובא לציון גואל ולשבי פשע ביעקב נאום אדוני, ואני זאת בריתי אותם אמר אדוני, רוחי אשר עליך ודבריי אשר שמתי בפיך לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך אמר אדוני מעתה ועד עולם. הפסוקים האלה אגב נאמרים בתפילה, יהודים שומרי מצוות אומרים את הפסוקים האלה בתפילה מדי יום כאיזשהו מין constant reminder לעצמם, איזו אמירה שמאחזרת לעצמם את העובדה שאם הם דבקים במסר היהודי עתיק היומין של דבריי אשר שמתי בפיך, כלומר אותה תורת התגלות שהיהודים מאמינים שניתנה בהר סיני והיא מורשתם, אז הדבקות הזו באה, היא זו שתביא להם את הגאולה. כן? הגאולה, בא לציון גואל ולשווי פשע ביעקב, כלומר האפשרות להיגאל ושהפשע יימחק ושהגאולה השלמה תגיע, היא פועל יוצא של אותה ברית שאלוהים קראת עם האומה היהודית בהר סיני, במתן התורה. רוחי אשר עליך, אותה רוח שאלוהים השפיע אז על האומה הנבחרת, ודבריו שניתנו מפיו לפיהם, הם הדרך לעשות את הדבר הזה באמצעות הדבקות באותם מילים, העברה שלהם מדור לדור. וכאן יש פה גם התייחסות להיבט הגנאלוגי בתוך התפיסה היהודית. היהדות אומנם מקבלת גרים מצד אחד, כן, היא אולי לא מיסיונרית או כן מיסיונרית, אבל היא בראש ובראשונה דעת שמסתכלת פנים אל מנגנונים כמו המשפחה, העברה של ידע בתוך המשפחה, נישואין בתוך העם, כן, בתוך אותו השבט, בתוך אותו הקלן, כן, אלה דברים מאוד מאוד חשובים. שאלה גדולה, עד כמה העסק הזה יכול להיפתח, עד איזו מידה, אחת השאלות הגדולות שגם עולות למשל בספרות פילוסופית של ימי הביניים, איך יכול להיות שאנשים שלא היו במעמד הר סיני מבחינה גנאלוגית,
אין להם שורשים במקום ההוא, איך הם יכולים להצטרף אל הישועה היהודית? כן? יש פתרון לזה. כן, אז רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי מעלה את השאלה הזו, אגב הוא מאלה שמהתפיסה, אוחזים בתפיסות יותר מצמצמות, אנחנו מוצאים גם תפיסות קצת יותר מרחיבות, אבל זו שאלה שהיא שאלה שנשאלת, היא מונחת על השולחן, אין התעלמות ממנה ואין הסתה של המבט. ומאידך, בואו נקרא ביחד את הטקסט הבא, שהוא מתוך האיגרת אל הרומים פרק 11, אותה איגרת שכותב פאולוס להזכירכם, שוב, טקסט מהמאה הראשונה, כאשר פאולוס כותב אל הרומים, אני מזכיר לכם, פאולוס איננו כותב אל תושבי רום, הוא כותב למתאספי בית הכנסת היהודי ברום, כן? הוא כותב אל אנשים יהודיים ברום, גם האיגרת שלו אל הקורינטים ואיגרות אל התסלים, הם, מה? יהודים, כן, יהודים, אנשים שמאמינים בבשורתו של ישו, אבל שהם משתייכים מבחינה גנאלוגית אתנית לאתנוס היהודי, לחבורה היהודית, כן? והטקסט הזה הוא טקסט שנכתב אל אותם אנשים, כאשר פאולוס מקיים התכתבות מאוד מאוד ענפה שחלקה מגיע אלינו בתוך הקורפוס של הברית החדשה ונכנס לקאנון הנוצרי, ואלה הדברים. אתה רוצה לקרוא אותם? אני? כן. אנחנו, אני בכובע של היהודים, ואתה בכובע של היהודים. אני בכובע הנוצרי. טוב. אבל זה טקסט די ארוך, אז אנחנו נקרא את זה די מהר. כן, ובכן אומר אני, הזנח... ובכן אומר אני, כן, אני זה פאולוס. כן, הוא כותב עכשיו, זה חלק מהמכתב. כן, זה פרק י' א'. ובכן אומר אני, הזנח האלוהים את עמו. שאלה. חלילה. כי גם אנוכי ישראלי מזרע אברהם למטה בנימין. לא זנח אלוהים את עמו אשר ידעו מקדם, הלא תדעו את אשר הכתוב אומר באליהו, והוא צועק לאלוהים על ישראל לאמור, אדוני את נביאיך הרגו ואת מזבחותיך הרסו, ויוותר אני לבדי ויבקשו את נפשי, ומה ענה אותו דבר אלוהים? השארתי לי 7,000 איש אשר לא קראו לבעל. כן, זאת אומרת שהשאלה היא באמת, פאולוס, כן, כותב לאותם אנשים בבית הכנסת, אותם יהודים נוצרים ושואל, והם כנראה שאלו אותו כחלק בכלל מהמכתב הזה, הם רוצים לדעת קצת יותר על הבשורה, כן, על הבשורה של אותו ישוע, והם רוצים לדעת האם אלוהים באמת, האם אלוהים זנח את עמו, האם הוא זנח את היהודים, ופאולוס מתחיל ואומר, לא, שאול, כן, או פאולוס, כן, אומר, ודאי שלא, גם אני ישראלי. כן? גם אני מהעם הזה, ואז הוא משתמש בסיפור של אליהו ונביאי הבעל, כן, כדי להראות שגם כאשר נהרגים, גם כשיש הרג גדול, עדיין אלוהים משאיר לו את שארית הפליטה. אגב, צריך לומר משהו לגבי אליהו. אליהו מייצג גם במסורת היהודית, אבל גם אתם רואים כאן במסורת היהודית-נוצרית, את הסימן של הקנאות. אליהו הוא זה שעומד כתובע מאוד רציני כלפי עם ישראל, ואומר, תסתכל מה הם עשו. אתה דיברת על אלוהים, כן, זה אומנם קצת אנכרוניסטי לומר את זה, אבל יש ברית בהר סיני, הברית הזו מחייבת את שני הצדדים, אלוהים עומד מאחוריה מצידו, והיהודים אמורים לעמוד מאחוריה מצידם, והנה תסתכל, הם לא עומדים בברית. ואני מקנה, אליהו במר ליבו צועק, אני מקנה, אני צועק, אף אחד לא מקשיב לי, ורוצים גם להרוג אותי ורודפים אותי. אתם שומעים פה בהדהוד את הדברים שבעצם ישו, או פאולוס אומר גם על ישו, יש בתוך העם הזה אנשים שאכן מקנאים לאלוהים ומבקשים לקיים את הברית כפי שהם מבינים אותה, ועדיין הם נרדפים. כן, יש פה איזה מין פרלליזם בין דמותו של אליהו לבין דמותו של ישוע. ואומר, ואלוהים אומר לאליהו, אדוני הנכבד, אתה קנאי מדי, אני מכיר בתוך האנשים האלה, אתה חושב שכולם עזבו, ואני אומר לך, יש שם 7,000 אנשים ברכיים אשר לא קראו לבעל, כן? אף אחד, מתוך האנשים שאתה אומר שכולם הלכו וזנחו את הברית, תדע לך שיש חבורה נכבדה מאוד, לא מעטים, אלא כמה אלפים שהם לא התפללו אל הבעל, הם לא עבדו עבודה זרה, הם לא בתוך אותה חבורה שאתה באופן קטגורי פסלת את כולם, כן? אז בתוך אותם הנבחרים, או בתוך אותם אנשים שאתה פסלת אותם מלהיות הנבחרים, יש עדיין אנשים שהם לא לגמרי זנחו.
ובזה משתמש פאולוס כאיזה מין פרדיגמה, איזה מין תשתית, כדי לדבר על מציאות שבה הברית הזו היא מחייבת מצד אחד, אבל שאלוהים תמיד מסתכל בצורה יותר מרווחת, כן? יש בו איזושהי, אם תרצו, חמלה, כן? אקסל דיבל מקודם על הקריטס, כן? על החמלה ועל החסד, אז אלוהים יש גם מצידו חמלה, הוא לא שופט בכזו חומרה כמו שבן האדם, בן האדם במקרה הזה זה אליהו, אליהו שופט בחומרה יתרה, אתם יכולים לשאול את תלמידתי חנה שחם, שכותבת על דמותו של אליהו הקנאי, הוא מקיים דיאלוג מאוד מעניין עם אלוהים, הוא גם זה שמעיד כאשר בני ישראל מאוד דבקים במצוות, והוא גם זה שעומד ומוכיח בשער ועומד, נו נו נו, אתם לא עומדים בסטנדרטים כפי שאני מצפה שתעשו. סליחה, קטעתי. לא, זה בסדר גמור, וכי זה בעצם מאפשר לי להגיד, אז מה בעצם, מה בעצם פאולוס אומר? הוא אומר כן, שיש בעצם שארית גם מתוך או גם מתוך היהדות, מתוך היהודים שמכירים, שהם מכירים בישוע, והם בעצם אנשי החסד, כן? הם בעצם הנבחרים, ואני רוצה לדלג פשוט לפסוק י' ג', פסוק 13, אוקיי? ולהמשיך, כן? ואז הוא אומר להם, ועליכם הגויים אני מדבר, וכפי היותי שליח לגויים את שירותי אכבד, כן, הוא פאולוס, הוא שליח אל הגויים, כן, להפיץ את המסר לא רק לקהילה היהודית נוצרית, אלא גם לפגנים, כן, גם לאנשים, גם לאנשים אחרים, אבל הוא אומר, אולי אוכל להקני את בני עמי ולהושיע מקצתם, אבל הוא רוצה עדיין לנסות, כן, ולהציל מבני עמו. והאיגרת הזאת משפחה ליהודים? כן, אבל בתוך בית הכנסת היהודי ברומא יש כמובן גם יהודי או נוצרים. יש גם יהודים שמפנים את הגב כלפי הסיפור של ישוע. לא, איתם הוא לא מדבר. הוא מתעשה, אבל הוא מקבל דלת די סגורה. יש אנשים בתוך הקהילה הזו שהמסר של ישוע מדבר אליהם, ויש בתוך הקהילה הזו גם אנשים שנמצאים באיזה מין דיאלוג מסוים, אם תרצו, גם עם ההיבט היהודי, אבל גם עם ההיבט הנוצרי, או המסר הנוצרי, והם מחוץ לקהילה, הם לא יהודים על פי האתנוס, על פי ההשתייכות להתראות, תודה איפה, יכול טוב. הם גויים? הם גויים, גויים. גויים, פגנים, רומאים. מה מוציאה? כן, אבל שוב, צריך להבין את הסטינג של בית כנסת במאה הראשונה לספירה. בית כנסת במאה הראשונה לספירה הוא מקום שבו מתכנסים אנשים. הקריאה בתורה מתקיימת בעברית, אבל מתרגמים את התורה. ובמקומות כמו ברומא מתרגמים את התורה ליוונית, כן? כדי שאנשים יבינו מה קורה. ואדם מתוך הציבור בא ודורש את המקראות, מסביר אותם, מפענח אותם, בדרך כלל, או בלטינית או ביוונית, כלומר בעולם המערבי, כן, בחלק המערבי של האימפריה, בשפות שמדוברות שם, בחלק המזרחי של האימפריה, בארמית, כן? כלומר, המקום הזה מושך אליו אנשים שהם לא מבני דת משה, והם לא יהודים אתניים, והם מעוניינים לשמוע את מה שמתרחש. אנחנו יודעים את זה גם מכתבי אבות הכנסייה. אבות הכנסייה, למשל, יש ציטוט מפורסם של יוהנס קריסוסטומוס, אב הכנסייה מאנטיוכיה, שעומד ואומר, אני עומד וצועק בכנסייה ביום ראשון בבוקר, ואני מנסה למנוע אנשים מללכת לבית הכנסת בשבת לשמוע את הדרשה של הרב. אומר להם, אתם נוצרים, תהיו בכנסייה, אל תלכו לשמוע את הדרשות של הרבנים. זאת אומרת, יש עדיין, בתקופה שאנחנו מדברים עליה, מאה הראשונה, מאה השנייה לספירה, יש עדיין שוק שבו העסק הזה עוד תוסס ופועם. אפרופו עוד, אבל זה במילה בדיחות, זה מוסיף עוד אב כנסייה קצת טיפה יותר מאוחר, אוגוסטינוס, כן, כותב במכתב, אני חושב שזה להירונימוס, אבל אני לא בטוח, כן, אבל זה מראה לנו גם על ה, זה מאוד יפה, כי זה פותח צוהר לקושי, כן, או לקשיים שעמדו בפני בפני אנשים כמו אוגוסטינוס, כמו בישופים, ראשי קהילות. הוא אומר, גם אני, כן, אני מנסה למנוע מהקהילה שלי ללכת לחגיגות של היובינליס, זאת אומרת, החגים הפגניים, ומה אני עושה, איך אני מנסה למנוע את זה מהם? אני מנסה לדרוש כמה שיותר זמן, אבל אני רואה, ככל שאני דורש יותר ויותר זמן, זולגים לי הקהילה, כן, זולגים לי הקהילה החוצה, וזה ברור לו, כן, שגם הנועם הקריזמטי ביותר, כן, לא יכול לעצור בני אדם מללכת ולחגוג, כן, וליהנות, למרות שזה חג פגני, אבל לא חשוב.
זה לא, לא עניין לנו. אוקיי, אז מה, בואו נסיים, בואו נקרא את הטקסט הזה, כי אנחנו, ועליכם הגויים אני מדבר, וכפי היותי שלח לגויים את שירותי הכבד. אולי אוכל להקני את בני עמי ולהושיע מקצתם. כי אם דחייתם ריצוי לעולם, מה איפה תהיה אספתם הלא חיים מן המתים? ואם התרומה, קודש העיסה, קודש כמוה, ואם השורש, קודש, קודש, ואם השורש, קודש, הענפים, קודש כמוהו. וכי נקפו מקצת הענפים, ואתה, זה תייר, הורכבת תחתיהם, ונתחברת לשורש הזית ולדשנו. אל תתפאר על הענפים, ואם תתפאר, דע שאתה לא תישא את השורש, כי אם השורש נושא אותך. וכי תאמר, הלא נקפו הענפים למען הורכב אני? כן הדבר. הם הנקפו על אשר לא האמינו, ואתה הנך קיים על ידי האמונה, אל תתגאה, כי אם יירא. כי הנה האלוהים לא חס על הענפים הנולדים מן העץ, ואולי לא יחוס גם עליך. לכן ראינה טובת אלוהים וזעמו, זעמו על הנופלים, ועליך טובתו אם תעמוד בטובתו, ואם אין, גם אתה תיקרת. וגם המה, אם לא יעמדו במרים, יורכבו. כי יכול האלוהים לשוב להרכיבם. הן, הן אתה נגזרת מעץ אשר בטבעו זית יער והורכבת שלא כטבע בזית טוב, על אחת כמה וכמה שיורכבו אלה כטבעם בזית אשר יצאו ממנה. כי לא אכחד מכם אחי את הסוד הזה, פן תהיו חכמים בעיניכם, שישראל בא לידי טמטום הלב למקצתו עד כי ייכנס מלוא הגויים, וכן כל ישראל יבשע ככתוב, ובעד ציון גואל וישיב פשע מיעקב, וזאת בריתי אשר אכרות איתם כי אסלח לאבונם וכולי. כן, זה, נשאיר את זה כרגע. כן, זה אחד הטקסטים, כן, ש אולי אחד הטקסטים החשובים ביותר שפאולוס כותב, כן, שבעצם פורשו לאורך ההיסטוריה הנוצרית לגבי המעמדם של היהודים ביחס אל הנוצרים. אוקיי, והוא משתמש, המשל הוא משל עץ הזית. כן, כאשר מי הם השורשים של עץ הזית ומי הם הענפים? שורשים הם? לדעתכם? היהדות. כן, הם נכון, השורשים של עץ הזית והענפים הם בעצם היהודים. מה קורה? כן, באיזשהו שלב הענפים, חלק מהענפים, נחרטים מהעץ. נכון? זאת אומרת, כן, ומה קורה? ובמקומם, כן, יש לנו כאן כבר דברים שהיום עושים במדע. כן, בעצם עושים, כן, הרכבה וכל מיני דברים, כן, הרכיבו, כן, אבל עשו את זה, כמובן, זה פרקטיקות חקלאיות מאוד עתיקות, כן, מרכיבים, לוקחים מעט זית אחד, סוג אחד, ועושים, כן, הרכבה לעץ אחר, כן, ואז בעצם יוצרים פרי או משבחים, כן, את הפרי של העץ. אז מי בעצם, כאן, אז למי עושים כאן הרכבה? מי עושים, מי הם המורכבים? היהודים, שהפכו להיות נוצרים. הלא יהודים. אבל הלא יהודים בעצם מורכבים לא על עץ חדש. אלא על עץ קיים. אלא על העץ, כן, שעדיין יש עליו ענפים מקודם, ועדיין שורשים. כן, הם שורשים עמוקים. אבל בינתיים, אז יש לנו בעצם עץ שהוא עכשיו מורכב, הוא מורכב גם מיהודים, ואנחנו רואים אלה אותם יהודים שהכירו בישוע, וגם מהנוצרים, כן, או החדשים, הגויים, שבעצם נכנסים פנימה. אבל מה קורה עם הענפים שנפלו? אוקיי, אותם ענפים, כן, אקסל. טוב, אני רציתי להגיד, וזה בדיוק לוקח אותנו לפאנצ'ליין של הפרק, שהוא בעצם רומאים 11-11, שפספסנו פה, שבעצם, אם אתה יכול לקרוא אותו, אני מודה לך.
ואתה אני אומר, הנכשלו למען ייפולו, נכון, הייתי צריך לקרוא את הפסוק הזה, כן? אתה צודק לגמרי, ואתה אני אומר, הנכשלו למען ייפולו, חלילה, כי בפשעם בא הישועה לגויים למען הקניעם. אני חושב שפה נמצא המתח הזה בכל המפגש שנעשה היום, האינטרנטי בין יהודים לבין נוצרים, האוקסימורון הזה שאנחנו מנסים פה לבנות. האם אנחנו לא רואים זה נעשה, יש פה איזה מיסטריון, האם בכוונה אנחנו מקשים את עורנו ואת הלב שלנו כדי שהגויים יבינו שהוא המשיח ובסוף הם יחזירו אותנו עליהם ואז יבוא סוף. אני רוצה להגיד שבהקשר שלי ההיסטורי זה משפט שהוא משפט טוב, משתמשים בו אנשים שהם בעד הייתי אומר האמרה הדתית של היהדות לנצרות, כי איפשהו פה נמצא המתח. אני תמיד אומר שבא לפה האפיפיות פעם ראשונה בשנות ה-70 והחליט סוף סוף להפסיק להגיע מירדן, והכי צריך להבין שמה אלוהים הוא אסכיסופרן, הוא מתגיע, מי בעצם מחזיק באמת, למי יש את התשובה הנכונה. זה השאלה שאני חושב שדור לא מדבר עליו, אהבה אולי יותר מדי, הבנה גם כבוד, אולי צריך להישאר עם הכבוד הזה ביחסים שלנו, כי אני לא חושב שיש דרך עם המשפט הזה להתמודד. סוג של, יש פה איזה תוכנית אלוהית שמקשה אותנו כדי שהם ייכנסו ובסוף כולנו ניכנס בפצעים של יהושע ונחגוג ביחד. לא, אתה רק צריך להסביר לכולם כי לא הסברנו את הסוף, כן. כי בעצם בסופו של דבר מה שמוצע כאן במשל, כן. זה שהיהודים, הענפים שנפלו, כן, בעצם יחוברו חזרה אל העץ. מתישהו. כן, בסוף ההיסטוריה, זאת אומרת שהגישה כאן בטקסט, כן, הוא כמו שאמרת, כן, הוא גישה שבעצם אומר, האמת אצלנו. עם דטרמיניזם, עם הרבה פסימיזם גם כצרים. זאת אומרת, מתי שהוא אלוהים יתערב והכל יהיה בסדר. עד אז צריך להמתין כנראה. הוא שם אותנו גם במצב בסטנד-ביי, הייתי אומר היום. אתמול הקרדינל אמר משפט, הופמן אמר משפט נורא יפה, אמר שכאשר שתי הדתות מאמינות בביאת המשיח, הנוצרים אומרים המשיח בא ויחזור עוד פעם, והיהודים אומרים הוא עוד לא הגיע אבל הוא יגיע, והופמן ציטט את מרטין בובר שאמר שכשיגיע המשיח אני מאוד אקווה שאני אוכל ללחוש לו באוזן, אל תגיד מי אתה. האם זה הפעם הראשונה או השנייה שאתה הגעת, כן? כדי לא לתת לאף אחד מהצדדים את האפשרות להרגיש שהוא על הסוס והוא צדק, כן? ובאיזשהו מקום צריך גם לומר עוד משהו. הפרק הזה של האיגרת של פאולוס, אני חושב שהוא אחד הדברים שמאפיינים אותו. קראתם אותו עכשיו בעברית, גם במקור ביוונית הוא מאוד אניגמטי. הוא מאוד אניגמטי, בניגוד למשל היותר פשוט ששמענו קודם מישו, שהוא די פשוט. ישו מדבר ממשלים, ורוב המשלים של ישו די פשוטים בברית החדשה. פאולוס, יותר מאשר המשלים של פאולוס, תסכים איתי. המשלים של פאולוס הם מאוד מאוד מורכבים ומסובכים, כמעט מורכבים כמו עץ הזית הזה שהוא מנסה להרכיב פה גם. יש פה הרבה מאוד דלתות החוץ. ובחלקם הדלתות האלה חסומות, בחלקם הם לתוך קיר. קשה מאוד לעקוב באמת אחרי הטיעון הזה בצורה לינארית. זה טיעון בכלל לא לינארי. זה טיעון, כמו שאקסל אמר, הוא טיעון שיש בו הרבה הלוך ושוב, ולפעמים הוא אפילו כמעט מעגלי. ויחד עם זאת הוא מאפשר באמת את הפרשנות שהנוצרים נותנים לטקסט הזה. מצד שני, כמו שקורה בשנים האחרונות, וזה מה שלכבוד זה הזמנו את הקרדינל. הקרדינל נשען, והוועדה שלו נשענת על הטקסט הזה ואומרת, בעצם, מי שכבר היה בתוכנית הגאולית של האל, האל לא הולך למשוך את ידיו מהתוכנית הגאולית הזו. והאנשים האלה יוכלו להיגאל בדרכם. יבואו אנשים כמו אקסל ויגידו, איך, מה? יבוא הקרדינל ויגיד, מסתורים, מתישהו. לא, אבל השאלה, לא, השאלה, לא שאלנו את הקרדינל, וזה היה באמת מעניין לשאול, האם, איך הוא היום מפרש
את המשל של עץ הזית. כי לכאורה בגישה שלו עכשיו, כן, אנחנו לא, אין הרכבה מחדש, כן, אבל יש איזשהו, לא יודע, אולי עץ חדש, אין לי מושג, כן, שאין לנו מושג איך נראה העץ הזה ומה, מאיפה שורשיו, או אנחנו יודעים אולי איפה שורשיו, אבל אין לנו מושג איך, איך העץ הזה מורכב. כן, אולי העץ הזה יש לו בעצם שני ענפים, שני גזעים מחוברים. כמו הרבה מאוד עצי זית. כן, שיש שני גזעים מחוברים, אחד הולך לכאן, אחד הולך לשם, ואיכשהו, איכשהו הם אולי בענפים, כן, בעלים, כן, הם... כן, אבל זה, כן, נדיה, ואז עם זה נסיים. אני רוצה להעיר הערה, בעצם מקדימה את המאוחר, אני אגיד עדות ממקום הרבה הרבה יותר מאוחר, השימוש שנעשה דווקא בפסוק הזה, בכיוון של המשל